שלום לכולם. אנחנו נכנסים היום לשיעור שהוא בעצם שיעור מרכזי מאוד בעולם החסידות. השיעור יעסוק בנושא שנקרא שמחה. אז נשאלת השאלה, איך שמחים? זאת אומרת, כולם מדברים על זה, אבל נשאלת השאלה, איך באמת שמחים? אומרים לך, תהיה שמח. איך אני אהיה שמח? מה? לוחצים על הכפתור ונהיה שמחים? לא, תהיה שמח. טוב. אז פה נכנס העניין הכי מהותי שנקרא עניין הנתינה. אבל מה, איזו נתינה? נתינה חינם. סוג של נתינה שאני נותן, אבל אני לא מצפה לקבל. עכשיו יבוא אדם וישאל, אם אני נותן, אני מחסיר מעצמי. אז איך אני אוכל לתת נתינת חינם בלי ציפייה לקבל? ויש לו את כל הלגיטימציה לשאול את השאלה הזאת. איך אתה אומר לי לתת והנתינה עצמה מובילה אותי לחיסרון? אז איך זה יכול לשמח אותי? איך אתה מעיז להגיד דבר כזה? ושוב אני חוזר, יש לו את כל הלגיטימציה לשאול את השאלה הזאת. אבל פה נכנס העניין של האמונה. אני נותן, ואני מאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן לי. אני לא מצפה שאנשים יתנו, כי אז זה נתינה על מנת לקבל. וזה אומר גם שזה לא נתינה בכלל. זה רצון לקבל בדרכים הרמומיות סך הכל. אם אני מצפה שאנשים יתנו לי, זה רצון לקבל בדרכים הרמומיות. אני בעצם צריך להכין לא כלי לקבלה, אני צריך להכין כלי לנתינה. הקבלה שלי היא רק מהשם ובתמימות. אני גם לא... כאלה אפילו שאפילו לא מבקשים מהקדוש ברוך הוא, או שהם יש להם ביטחון שהשם ייתן להם, הם לא עסוקים בכלל את זה לבקש. יש להם ידיעה מוחלטת שהקדוש ברוך הוא ידאג להם. הם ייתנו, ובשקט הם פתאום רואים איך הקדוש ברוך הוא פתאום נותן להם, בלי בכלל שהם ידעו איך הם קיבלו. פתאום מקבלים שפע. הקבלה שלי היא רק מהשם. רק מהקדוש ברוך הוא. אבל צריכה פה תמימות אדירה. ויש כאלה שנכנסו ללעת של נתינה. פתאום הקימו בתי חב"ד, הקימו בתי תמחוי. והם בלעת של נתינה, הם בכלל לא עסוקים בערך, לחשוב איך לקבל. פתאום הם לא יודעים איך זה צונח עליהם. מגיעים אנשים לתמונת חייהם ופתאום מרעיפים עליהם שפע. איך אפשר להסביר את זה? פה נכנס לעניין של הקדוש ברוך הוא. יש בעל הבית לעולם. הבעל הבית זה הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא רוצה רק לתת. וברגע כשאדם מקיים את מעשיו של הקדוש ברוך הוא, כתוב בספר תורה אור, אז גם המחשבות שלו הם כמו המחשבות של הקדוש ברוך הוא. ובכל מקרה הוא בעצם הופך להיות מרכבה לקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא גם מציף אותו בנתינה ונותן לו מה שהוא רק רוצה. זו הנקודה. עכשיו צריך לשים לב ולהסתכל באמת, כל האנשים שנותנים על מנת לקבל
הם עצובים. גם בגשמיות וגם ברוחניות. אין להם שמחה. רק אנשים שנותנים לזולה ומאמינים שהקדוש ברוך הוא כבר ייתן להם, הם אנשים הכי מאושרים ושמחים. אז חבר'ה, לא להסתבך, פשוט להתחיל לתת ולהאמין שהקדוש ברוך הוא נותן גם ברוחניות וגם בגשמיות. ברוחניות ומחשבות טובות ואהבה ושמחה, וגשמיות גם לגשמיות, שפע גשמי אדיר. תמיד להיות במוד, או במחשב שיש מוד, מוד של נתינה. לחשוב על נתינה, לדמיין את המילים של חסד, נתינה, טוב לב חינם, טוב לב אינסופי, ואני אעביר את כל טובי על פניך, את האותיות של הקדוש ברוך הוא. לחשוב כל הזמן איך אני נותן, כל הזמן. ואז אנחנו גם נראה את היופי האלוקי, איך שהקדוש ברוך הוא פתאום מתגלה דרך השליחים שלו ומרעיף עלינו שפע אדיר. יש סיפור מאוד יפה על הביטחון בהשם. בסיפור על פעם החסידים של הבעל שם טוב באו אליו ואמרו לו, תשמע, תלמד אותנו מה זה ביטחון בהשם. אמרו להם, בואו איתי. לקח אותם איתו, הלכו לאיזה אדם שעושה יין, ובעל שם טוב נכנס אליו, הם ישבו ואכלו ושתו ושרו שירים. פתאום הם שומעים דפיקה בדלת. טוב, הדלת נפתחת, עומד נציג של המלך ואומר, אם לא עוד 6 שעות אתה לא מחזיר את החוב, פנים אותך במאסר. ויוצא. טוב, כולם ככה הרגישו שהאמרה הזאת השפיקה להם את השמחה שהם היו בה. ובעל הבית אומר להם, חבר'ה, תפסיקו לדאוג. הוא אמר את זה לי, בואו נמשיך לשמוח. ממשיכים לשיר ולשמוח ולאכול טוב, מגיש להם כיד המלך. אחרי 3 שעות, שוב פעם, דפיקה על הדלת, הדלת נפתחת, עוד פעם עומד נציג של המלך, שליח של המלך, אומר, אם נשאר לך עוד 3 שעות, אם אתה לא מחזיר את החוב, פנים אותך בבית המאסר. טוב, סגר את הדלת, ואז הבעל שם טוב שואל, בעל הבית, אומר, תשמע, מה הסיפור? הוא אומר, תשמע, אני חייב להם כסף. יש לי חוב גדול, אין לי את הכסף הזה. אבל מה? הקדוש ברוך הוא דואג. יהיה בסדר. בואו נמשיך לשמוח. טוב. ממשיכים לשמוח. מגיע משהו כמו 5 דקות לפני הסיום הזמן שהקציבו לו. בעל הבית יוצא, ו... יוצא, מתחיל ללכת. טוב, הוא הולך בביטחון מלא. פתאום הבעל שם טוב אומר לתלמידים שלו, בואו נתבונן. הולכים לעדן החלון ומתבוננים בו. רואים פתאום נעצרת איזושהי מרכבה עם סוסים, ובאותה עגלה מישהו מדבר איתו, רואים שהם מתווכחים קצת, והעגלה עם הסוסים ממשיכה, ומסתכלים ורואים שאותו אדם ממשיך ללכת. שוב פעם רואים את אותה עגלה חוזרת, מביאה לאותו אדם שק של כסף, ו
הם הגלה נוסעת ואדם חוזר לבית עם כל הכסף. אחרי 5 דקות נכנס הנציג של המלך, והמלך אומר לו, נו, הנציג של המלך אומר, נו, יש לך את הכסף? אותו אדם נותן לו את השק הכסף, הנציג של המלך מסתכל, סוגר את הדלת והולך. טוב, אבל השם טוב אומר להם, אתם רואים? זה ביטחון בהשם. שאלו אותו מה קרה, אז אומר להם, תראו, הגיע אליי פעם ראשונה בעגלה, הגיע אליי, אמרתי, נשאר לי עוד 5 דקות אם לא עשרים אותי, ואני חייב סכום מאוד גדול למלך. אז הגיע מישהו בעגלה וביקש לקנות את כל היין שאני אעשה לשנה הבאה. אז הוא נקב בסכום, עבור סכום הזה, אמר כמה אתה רוצה, ואמרתי לו את הסכום, בדיוק את הסכום שאני חייב למלך, פלוס עוד כמה הוצאות שיהיה לי קצת לחיות. אז הוא אמר, לא, זה גבוה מדי. אז טוב, הוא אמר, אם זה ככה, אז כנראה שזה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי. והוא אמר לו, טוב, אז לא צריך. אחרי כמה דקות אותו אדם חוזר אליו ואמר לו, אתה יודע מה, בסדר, מוציא את הסכום, את אותו שק של כסף שמתאים בדיוק לסכום של המלך פלוס הוצאות לשנה הבאה, ונותן את זה, נותן את זה לאותו אדם, נתן לי את זה. בא השם טוב ואומר להם, אתם רואים, זה ביטחון מהשם, זה ביטחון בהשם, שאתה חי על המקום הכי הכי בקצה, אתה יודע שיש על מי לסמוך, הקדוש ברוך הוא מפרנס, ושלא, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לאף אדם שמאמין בו ליפול. זה הביטחון בהשם. כמובן שצריך להיות אדם ירא שמיים, עם כוונות טובות, אבל הביטחון בהשם זה אוצר גדול. ולכן הסיפור הזה בעצם מלמד, והוא מתקשר לעניין של השמחה. כשנכנסו אליו אנשים, הוא עדיין שמח, הוא עדיין ירח, הוא לא נכנס לשנייה אחת, הוא לא אמר, מה יהיה, אין לי כסף, איך אני עוד מערך פה אנשים. הוא המשיך להריח, אפילו תרבן אותם לשמוח, למרות ש הם כביכול נכנסו לדאגות. וזה הביטחון בהשם, להבין שהקדוש ברוך הוא איתך. ויש עוד רעיונות איך להגיע לזה. קודם כל, כל אחד צריך להפוך את כל הבית שלו לבית חב"ד, לשים איזה שלט בית חב"ד על הבית, ולהשתדל לארגן כל שבוע יהדות חסידית בבית, להשתדל ללמד יהדות בבית, שיעורי תורה, חסידות בעיקר. אם מישהו יכול להרשות לעצמו את זה, אז פעם בשבוע גם כן להקים דוכן קטן בעיר במקום מרכזי או ליד הבית שלו, מי שאין לו יכולת ללכת רחוק, ולחלק עלוני קדושה לימי שבת או נרות לנשים, ואם אפשר גם סוכריות, העיקר שזה יהיה קשור לנתינה של משהו חיובי וקדוש. גם את הרכב הפרטי ניתן להפוך לטנק חב"ד. כל אחד שיש לו רכב פרטי יכול לשים שלט טנק חב"ד כמה שעות בשבוע, יכול להיות אפילו שעה בשבוע, לשים מוזיקה של שירי חסידים ולהשמיע את זה קצת בקול רם כדי לשמח את הרחוב שאתה נוסע. ואם אפשר לעצור מדי פעם באזור של אנשים ולתת להם גם עלונים של חב"ד, או להפוך איזשהו לעצור בכמה תחנות קבועות שיש אנשים וללמד אותם איזה כמה אמרות של חב"ד,
בקיצור, הדרך הכי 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 טובה זה להפוך את כל החיים שלנו לקדושה. אין לנו סנטימטר ומטר אחד פנוי שאותו מטר מוגדר כדבר ששייך לי, אלא הכל בעצם, כל מה שאני עושה, כל המאוויים שלי בעולם, אני צריך לכוון לנתינה ולאהבת הזולת, שאני הופך להיות כלי לנתינה בעצם. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח עולם ועד, ההצלחה רבה בעניין השמחה.